בוקר טוב לכם, ציוצי בוקר. אנחנו שבועיים בדיוק לפני הבחירות, אבל סדר יום ביטחוני השתלט על סדר היום של מערכת הבחירות הזאת. לילה מתוח מאוד בדרום, ובכלל, אתם יודעים מה, בכל רחבי הארץ, כולנו עם הפנים לדרום, לרצועת עזה, ליישובי עוטף עזה. אנחנו נתעסק בכל הנושא הביטחוני הזה, בתוכנית שלנו בהרחבה בהמשך בוקר טוב כנסת. אנחנו מתחילים כמידי בוקר עם התוכנית שלנו ציוצי בוקר, הכותרות בעיתונים, הציוצים והסרטונים, כל מה שקורה ברשתות החברתיות. ונתחיל עם הכותרות הראשיות. צריך לומר, כל הכותרות הראשיות היום באמת זהות לחלוטין, עם צבעים מאוד בולטים, צבעים אדומים, צבעים של אש. הכותרת הראשית של מעריב אמש, דיווחים על הפסקה בלחימה לצד התחדשות המתקפות. הכותרת הראשית היא תחת אש. הכותרת השנייה שתופסת את סדר היום באופן טבעי, אם לא היה לנו מצב ביטחוני כל כך רגיש, אני מניח שאלה היו הכותרות הראשיות. רגע של נחת בין הטילים, ארצות הברית הכירה בגולן, כמובן הפגישה הדרמטית בין הנשיא האמריקני דונלד טראמפ לבין ראש הממשלה נתניהו, כשהנשיא חותם על צו נשיאותי המכיר לראשונה בריבונות הישראלית על רמת הגולן. אז לא רק ישראל מכירה או הכילה את הריבונות על רמת הגולן, ארצות הברית היא המדינה הראשונה שדה פקטו מכירה בריבונות הזאת. עיתון הארץ, הכותרת הראשית, כמה כותרות ראשיות כמו תמיד בעיתון הארץ. טראמפ הכיר באופן רשמי בריבונותה של ישראל ברמת הגולן. המצב הביטחוני בכותרת הראשית, פגיעת רקטה בבית בשרון הובילה להסלמה. הירי נמשך חרף מאמץ לילי להפסקת אש. שימו לב אגב לתמונה עם איציק הבמאי שלנו, יכול להתמקד בתמונה המדהימה הזאת של בכותרת הראשית של עיתון הארץ, הבית שנחרב כמעט לחלוטין במושב משמרת, עם הנדנדה בצבעים החזקים, באדום, צהוב, כחול, נראה כאילו כמו תמונת אומנות כזאת שמישהו צילם, אבל סיטואציה הזויה לחלוטין, נדנדה שעומדת על טילה כשהבית מסביב מפורק. עוד בעיתון הארץ, צהל התריע, שינוי תנאי הכליאה של אסירי החמאס בעת הזו יוביל לאלימות. אנחנו מדברים כמובן על ניסיונות הפיגוע, או לא ניסיונות הפיגוע, הפיגועים שהיו בבתי הכלא שבהם נמצאים מחבלי החמאס, דקירות של סוהרים ישראלים בעקבות מחאה על תנאי כליאתם של אסירי החמאס. מה זה שינוי תנאי הכליאה? זה פשוט מנסים לא לאפשר להם לדבר בטלפון הסלולרי באמצעות מיסוך על הרשת הסלולרית. זה כמובן הוביל לאלימות, ואולי זה גם קשור בהחלט גם למצב הביטחוני הכללי ברצועת עזה. נעבור לכותרת הראשית בידיעות אחרונות. עד כאן הכותרת הראשית, כלומר, מכאן כבר לא ניתן להבליג על המתקפות מרצועת עזה על יישובי ישראל. זה התחיל בתל אביב לפני שבוע, אתמול בבוקר במושב בשרון, וכל הלילה יישובי עוטף עזה שחטפו הפגזות מהחמאס, מרצועת עזה. אז יש כאן כמובן גם את התמונה של פגיעה ישירה בבית משפחת וולף. התמונה המרכזית היא מה שקורה ברצועת עזה, ו... סיפור מעניין פה בצד שמאל למטה בידיעות אחרונות, זעקת בני הנוער, יוזמה של ידיעות אחרונות. הצעירים מהעוטף נפגשו ביוזמת העיתון את החברים מהשרון שחוו הזעקות בפעם הראשונה. יחד הם קוראים לנתניהו, גנץ ויתר המועמדים בבחירות, תתעסקו במה שבאמת חשוב כדי שנוכל לחיות בלי פחד. אז יש פה תמונה של הצעירים, הנערים מעוטף עזה, לצד חבריהם מהשרון. בהחלט מפגש מעניין. נסיים עם הכותרת הראשית בישראל היום, הסלמה או שקט. ראש הממשלה הודיע, הירי, מתקפה נפשעת. הכותרת הראשית היא, חמאס משחק באש, וכמובן אותן תמונות, גם הבית הרוס במושב בשרון שחטף פגיעה ראשונה, בית עם משפחה שלמה שחטפה פגיעה ראשונה, למרבה המזל צריך באמת לומר, כשרואים את התמונה הזאת, קשה להאמין
בני המשפחה יצאו מזה בחיים, וכמובן התמונה המפורסמת מהמשרד של הנייה, זו תמונה שאמורה בעיקר לצרוב את התודעה, כי למעשה אנחנו צריכים להודות ביושר שמכל התקיפות של חיל האוויר של ישראל ביממה האחרונה לא חוסלו מחבלים, לא נהרגו מחבלים, אלא בעיקר נפגעו נכסים ונדלן של החמאסניקים. ועוד כותרת בישראל היום, מן הסתם, ארצות הברית עם הגולן, היסטוריה בוושינגטון. הנשיא טראמפ חתם רשמית על הכרת הריבונות הישראלית בגולן. ראש הממשלה אומר לטראמפ, עשית היסטוריה כמו המלך קורש והלורד בלפור. טוב, אלה הכותרות הראשיות. נעבור גם ככה לקצת סיפורים אחרים בחדשות, יותר נכון בעיתונים. בוא נמשיך ככה בהקשר הביטחוני. רז שכניק בידיעות אחרונות כותב, יורים ושרים, המשלחות האירופאיות מודאגות. זה כמובן סביב המצב הביטחוני, וצריך לומר, תמיד העניין הזה תופס את סדר היום כשיש פה עניין ביטחוני. מה יהיה עם אירוויזיון, עם מצעדים, עם פסטיבלים? החשש, ההסלמה תעמיד בספק את קיום האירוויזיון. הירי לשרון והתקיפה בעזה מעלים שאלות בקרב נציגי המשלחות שאמורים להגיע לתל אביב. תאגיד השידור כאן, התאגיד שאמור כמובן, אחראי על הפקת האירוויזיון בישראל, הם אומרים בתגובה, הם מתודרכים במצב, ביטחונם ובראש סדר העדיפויות. ועוד כותרת עכשיו בעיתון מעריב, למי שהתגעגע, כן, היום נפתחים שידורי התעמולה. פעם זו הייתה ממש חוויה מאוד דרמטית במערכת בחירות, שלושה שבועות, שבועיים לפני הבחירות, כל המפלגות עוברות לשדר את השידורי התעמולה. היום זה כבר תופס פחות ופחות נפח, זה פחות מעניין, הכל כבר נמצא ממילא ברשתות החברתיות. מעמיד בכלל בספק בעיניי את הצורך להמשיך ולקיים את התשדירים האלה בטלוויזיה. אנחנו נסיים עם הקריקטורות, טיפה ביום הקשה הזה, המתוח, העצבני. בואו נעבור לקריקטורה של בידרמן בעיתון הארץ. אז הנה פה אנחנו רואים את הנשיא טראמפ פותח ביצת קינדר סופרייז. ומי בתוך הביצה מתחבא או יוצא מהביצה אחרי שכבר מטוסו של ראש הממשלה חוזר לישראל? כן, ג'ונתן פולארד. אותה תקווה של נתניהו להביא את ג'ונתן פולארד לארץ, התקווה הזאת התמסמסה אתמול, ועיתון הארץ עושה על זה קריקטורה. הנשיא טראמפ שולף את פולארד מאותה ביצת קינדר רק אחרי שמטוסו של נתניהו כבר ממריא לישראל. שתי קריקטורות שהאמת הן די דומות, מאוד יפות בעיניי. הכותרת הקריקטורה של גיא מורד בידיעות אחרונות, רקטה של חמאס, טיל של חמאס, מה שזה לא יהיה, פוגע ממש בליבה של מערכת הבחירות, פוגע בקלפי, באחת, כנראה איזשהו קלפי עם האותיות של, שאנחנו אומרים בעוד שבועיים בדיוק ללכת ולהצביע, ומשבש, בעצם משבש את מערכת הבחירות באמצעות הטיל הזה. ובישראל היום קריקטורה דומה, צריך לומר, של שלמה כהן, שמראים פה זירת אגרוף, שבה בזירה הזאת נמצאים מצד אחד בני גנץ, מצד השני בנימין נתניהו, עם רקטה תקועה ממש באמצע זירת האגרוף, שהשופט ככה קצת מחייך, קצת מופתע, אומר לחברים, כדי להמשיך לסיבוב הבא, חייבים לנקות את הזירה תחילה. זהו, אנחנו מסיימים את סקירת העיתונות הזאת עם הקריקטורות, מקווים שקצת אנחנו נחזיר את הפרופורציות לחיים, ונגיד בוקר טוב לבנצי רובין. שלום יובל. היי, בוקר טוב בנצי. מה שלומך? בסדר גמור, מה הכנת לנו היום? אז ככה, תגובות רבות יש ברשת לאור המצב הביטחוני בדרום, שהתחיל בירי אתמול למושב משמרת. מימין ומשמאל ניסו להשיא עצות על הדרך הנכונה לטפל בסוגיית עזה. תגובה מעניינת דווקא בחרתי למישהו כמעט היה חבר כנסת, דוקטור מיכאל בן ארי, מעוצמה יהודית, שמסביר למה לדעתו אין סיבה להכניס חיילים וכוחות קרקעיים לתוך עזה. בואו נראה את הציוד שלו. ואתה רואה, כאבא לחיילים, אני דורש לא לעשות את העלות על הדעת להכניס חיילים למלכודת המוות של עזה. הוא טוען שאין טעם להכניס חיילים אם בכל מקרה לא ילכו כל הדרך פנימה, והוא מציע למנדלבליט להיכנס עם
פרקליט הצבאי הראשי שרון אפק, ולעשות את זה בעצמו, כי גם ככה הם מונעים צה"ל באמת לנצח את האנשים. קצת פרובוקציה, לא? אתה יודע, להתגרות ביועץ המשפטי לממשלה, בפרקליט הצבאי, כאילו הם האויבים שמונעים את ישראל לנצח את המערכה. טוב, אבל אני מציע לכם... שלא יעשה הנחות לדרג הקובע באמת, לראש הממשלה, לחברי הקבינט, שכבר 10 שנים שולטים פה, אבל מעדיפים להפיל אחר כך את האחריות על היועץ המשפטי או על המשפטנים. אבל נכון. בסדר, הוויכוח הזה תמיד יהיה קיים. נכון. אגב, הוא הציוץ הקודם של אותו באותו יום, של מיכאל בן ארי, שהוא גייס את הבן השני שלו היום לצבא, אתמול לצבא גם. אבל אותו יום שהוא גם גייס את הבן שלו, הוא החליט לצייץ את זה. כן. את טענתו. אוקיי. אז באמת, אחת הסוגיות הראשונות שיש סביב מבצע הצבאי, זה כמובן השם שיתנו לו. אומנם שאנחנו לא שם עדיין, אבל ניר דבורי מחברת החדשות עושה פרפרזה לסדרה הפופולרית הקלה מאיסטנבול, שים לב למשחק המילים, הצעה לשם מבצע, הקלה מסג'איה או החלה מסג'איה. כן, יש פה דאבל מינינג כזה על, על הצעת לשם המבצע. בוא נקווה שלא נצטרך שמות, כי בדרך כלל כשיש שמות כאלה, זה מכניס אותנו באמת לאיזה ריטואל של מבצע רציני, גדול, אתה יודע. אבל בסדר, לא אנחנו קובעים בנצי, אנחנו רק יושבים פה באולפנים, קשקשים, אז יש לנו את הפריבילגיה הזאת. לגמרי. אז בשעות האלה ראש הממשלה עושה דרכו בטיסה מארצות הברית, לאחר שקיצר את השהות שלו שם. הכתב הצבאי של גלץ, צחי דבוש, מזכיר שהוויכוח לגבי קניית מטוס רשמי לראש הממשלה שמצויד באמצעי תקשורת, מוצפנים הופכים להיות רלוונטיים דווקא בעיתות האלה. שים לב, הוא אומר שב-11 שעות הקרובות ראש הממשלה הולך להיות מנותק בעיקר מתקשורת מוצפנת, וזה משאיר את הכל לגלנט ויריב לוין, ובעיניו זה רק מוכיח את הטענה שכל הוויכוח הזה הוא די פופוליסטי, וצריך לוודא שראש הממשלה יהיה יכולת לתקשר גם שהוא באוויר. האמת, בנצי, שראיתי את הציוץ הזה של צחי דבוש, וזה גם היו עורר כל מיני תגובות, כי בעצם אמרו לו לצחי, תשמע, אמנם ראש הממשלה באוויר, אבל עדיין הוא מחובר בטלפון לווייני, הוא מחובר באמצעי קשר אחרים. נכון שזה לא הטלפון האדום שראש הממשלה צריך, זה לא Air Force One, שיש שם את האמצעים הכי מתקדמים בעולם מבחינת תקשורת, אבל עדיין הוא לא מנותק לחלוטין, יש לו אמצעי קשר. נכון שאי אפשר לנהל את זה כמו שאתה נמצא בארץ, או כמו שאתה יכול לדבר בצורה הרבה יותר חופשית עם טלפונים מוצפנים. אני חושב שגם חלק בסוגיה הזה שכל פעם ראש הממשלה בוחר מחליף אחר, ויש לו גם את אחד הקבינט ואחד הממשלה, ואין באמת נועל מסודר מי מחליף אותו, אז קל וחומר שהוא גם שר הביטחון, אז אולי כדאי שבאמת יהיה נועל מסודר, וגם יהיה דרך תקשורת סבירה למישהו שאמור לנהל את המדינה. אוקיי. בואו נעבור לתגובות של הנאום של בני גנץ אתמול בוועידת אייפק. למרות שהנאום מתרחש, נתניהו ביטל, הוא החליט לעשות את זה בכל מקרה. התגובות דווקא היו חיוביות, ואבישי עברי מאיר בציניות את הסיבה. הוא אומר, כמו חנוך דאום, חברו הטוב, תגיע עם ציפיות נמוכות ותפתיע עם כולם עם ביצוע בינוני. כן, האמת היא שאני לא הייתי שם, והאמת היא שגם לא ראיתי את הנאום בשידור חי, היינו עסוקים בדברים אחרים, אבל דווקא בכותרות שראיתי בתקשורת, רואים שהביצוע אפילו היה יותר מבינוני, שהביצוע של גנץ היה משכנע, שהוא התקבל בחום, שהוא דיבר גם, אתה יודע, על אותו רמטכ"ל, ועל אמו ניצולת השואה, ועל סיפור חייו ומשפחתו, זה כנראה חיבר אותו טוב מאוד לחברי צירי ועידת איפאק, שבהחלט אוהבים סיפורים חמים כאלה. נכון, אבל כן. כנראה שגם אחר כך הטלוויזיה היה פחות טוב. הרעיונות שלו כן. ב-12 ו-13 היו קצת פחות חיוביים. מסכים איתך לגמרי, כן. כן. צריך לדעת להתראיין שלא בדיליי, אתה יודע. נכון. אז בוא נשאר בארצות הברית. אתמול באמת הנשיא טראמפ עשה היסטוריה והכריז על הכרה ברבנות רמת הגולן הישראלית. חברת הכנסת איילת נחמיאס ורבין מהעבודה מצטטת משירה של רחל על רמת הגולן, מפרגנת למרות העיתוי הפוליטי. באמת, וזה אולי הדברים שיש לו קונסנזוס מוחלט בחברה הישראלית, גם ממין וגם משמאל, שבאמת ללא האירועים של אתמול, כנראה היו מקבלים הרבה יותר ביטוי בסדר יום הציבורי היום. כן, לחלוטין, אתה יודע, זה הפסד בעיקר של ראש הממשלה נתניהו, שהיה אמור לקבוע סדר יום מדיני משמעותי מאוד עם הנסיעה הזאת, עם ההישג הזה של ההכרה בריבונות ישראל, אבל צריך גם לקצר את שהותו בארצות הברית, וגם לחזור לקלחת הביטחונית ש... יכולה לא מעט לפגוע בו, זה כמובן תלוי בתוצאות, אבל אנחנו יודעים שבאופן טבעי, כשראש ממשלה מכהן נמצא תחת מבצע ביטחוני, זה יכול להתחיל בדרך מסוימת ולהסתיים בדרך אחרת, זה אימור גדול מבחינת נתניהו. נכון. כן. באמת, לאור שני האירועים המרכזיים של אתמול, גם רמת הגולן וגם התקיפות בדרום, סיוון רהב מאיר מחברת לנו שני סטיקרים פופולריים משנות ה-90, שאתה בטח זוכר אותם, איום הגולן וטילים נגד טילים. ובעצם מראה שגם אחרי 20 או 30 שנה הסטיקרים יש להם הרבה משמעות, למרות שאין היום סטיקרים כל כך, אבל הם די רלוונטיים גם בימינו. כן, הכל ברשת.
לגמרי. אוקיי. ובואו לא נסיים את זה עוד פעם, בלי חוויות שמתמודדים בפאנלים מרחבי הארץ, זה עדיין קורה. חברת הכנסת מירב בן ארי מכולנו משתפת פה באיזה רגע רומנטי קטן שיש לה בפאנל שחלקה עם אסף זמיר מכחול לבן ואת זהבה גלאון שם בפינה. הם די חורשים את הארץ בשבועות האחרונים, וככה, כרגע שקצת מעייפות וקצת מקרבה, יוצא גם רגעים מאוד מעניינים בין מתמודדים. תגיד לי, אין להם איפה לשבת? ככה נותנים להם איזה גרם מדרגות ככה זרוקים שם על איזה אתה מכיר פינה, זה גם טוב. אני יודע. הרבה פעמים אתה מגיע למקום וזה נראה יפה וממלכתי, אבל מאחורי הקלעים זה קצת שכונה. כרגע שזה גם זה היה סיטואציה באותו נקודה. כן, האמת שזה בעיקר מה שקורה עכשיו, פאנלים ועימותים ובעיקר אירועים כאלה. איפה זה היה בלציה, אתה יודע? האמת כאילו שלא, לא, היא לא ציינה איפה זה היה, אבל סביר שאני אומר שזה באיזה בית ספר או אוניברסיטה או איזשהו קמפוס כזה, כי זה היה במהלך היום, אז כנראה שזה היה מקום, איזשהו מוסד לימודי כלשהו. כן. טוב, בנצי שלנו, אנחנו נחזור לך בהמשך, נעשה איזושהי הפסקה ונעבור לסדרות. נגיד בוקר טוב לאבי דבוש, חבר תנועת מרץ ותושב סדרות. בוקר טוב, אבי. בוקר טוב. אבי, בוא ככה תספר עלינו קודם כל איך עבר הלילה, ואתה קצת משדר אופטימיות, כי אתה כבר נמצא במכונית ונוהג, ונראה כאילו החיים שבו למסלולם. החיים, לצערי, המסלול שלנו, אתה יודע, ב-18 שנים האחרונות זה המסלול שלנו. כן. אפשר להגיד, אני לא יודע אם בציניות ולא יודע איך זה יתקבל, שיחסית למה שיכול להיות, יחסית ל-500 רקטות בנובמבר, או כמובן שקטן וכולי, אז זה לא היה כזה נורא, היו 4 אזעקות במהלך הלילה, 60 רקטות בסך הכל. אני מקווה להפסקת אש מהירה, ואולי סוף סוף, בין אם הממשלה הזו בשלהי ימיה ובין אם הממשלה הבאה, תתחיל באמת לזוז לכיוונים נכונים כדי לפתור את הבעיה אחת ולתמיד. אז רגע, אבי, אבל לפני הקטע הפוליטי, אתה יודע מה, בוא ככה תספר לנו איך מעבירים לילה כזה. מצליחים לישון? או שבכל זאת, אתה יודע, נשארים מריאים, משחקי חברה. יש כמה החלטות, זה מין תרשים זרימה. החלטה לצאת מהאזור או לא. הרבה מאוד אנשים, כמובן, עם הילדים שלהם יצאו, בלי לדעת אם היום יתקיימו לימודים או לא. ואחר כך בתוך הבית. בלילה כזה, רוב המשפחות, בוודאי עם ילדים, ישנות בממד. במובן הזה זה יותר פשוט, כמובן שזה לא, אבל תספר לי, תספר לי על עצמך, אבי, איך עבר עליכם, עליך, על המשפחה, מי שזה לא יהיה, איך עבר הלילה? תראה, אני בתרשים זרימה הזה, אני הגעתי יותר צפונית, הבנים שלי ישנו היום הלילה בברור חייל, שזה אומנם בעוטף עזה, אבל זה מצחיק, גם בתוך עוטף עזה כמובן יש רמות שונות, אז זה פחות מטווח מאשר סדרות, ובמובן הזה, שוב, היה לילה יחסית שקט, יחסית למה שיכול להיות. ב-10 בלילה שמענו שיש הפסקת אש, שמחנו, חשבנו שאנחנו הולכים ללילה שקט לגמרי, אבל כמו שאתם יודעים, זה לא קרה. אבי, תשמע, יש פה איזה מצב אולי פרדוקסלי, כי הרי הימין רוצה שצהל יקה וצהל יגיב וילך לאיזשהו מבצע, ואתה אולי נמצא בצד של נתניהו, שמנסה אולי להיות ככה מאוד זהיר ומאוד מדוד בתגובה שלו. זאת אומרת, אתה פה בעצם אתה צודק לגמרי. אתמול גם כתבתי את זה. בעניין הטקטי המיידי, אני עם נתניהו, אני מודה. נתניהו המרוסן, נתניהו שלא רץ להפתקאות, לפחות מהצוק איתן הוא הוכיח את זה, ואני מקווה שגם בסבב הזה. אבל זה כמובן רק ברמה המיידית, ברמה של השעות או היממות האלה. ברמה יותר עמוקה והאסטרטגית, החלופה היחידה, ולשמחתי מדברים על זה יותר ויותר, אבל אף אחד לא עושה, החלופה היחידה זה מהלך מדיני, מהלך הומניטרי קודם כל מול עזה, ואחר כך מהלך מדיני כולל יותר. אין חלופה אחרת, הגענו למבוי סתום בכל מה שנוגע לפעילות צבאית, לכוח צבאי, ברור לכולנו שצהל הרבה הרבה יותר חזק מחמאס, אבל לא באותם רגודים. אבי, אבל אתה אומר, כן, אבי, אתה אומר דברים מעניינים, אבל בכל זאת אני יכול להעריך שאתה קול די חריג, בודד, אולי במיעוט, ביישוב כמו, בעיר כמו שדרות, שרובה כן רוצה תגובה הרבה יותר אפקטיבית, חזקה ומשמעותית. קול בודד אני ודאי שלא, הקמנו גם סניף של מרץ בחודשים האחרונים, ויש לא מעט פעילי שמאל ואנשים שחושבים שמאל. אני חייב להגיד ששוב, אתה יודע, אני לא בקטע של להאשים את התקשורת, מטבע התקשורת, הממד, המדיום, הוא די שטוע. אם תדברו עם אנשים לעומק, גם אנשים שבסופו של דבר שמים פתק של מחל, הם מבינים שהבעיה היא מורכבת.
אנשים לא מבינים שלהרבה מאוד אנשים בסדרות יש קשר עד היום עם עזתים. אנחנו הרי חיינו בגבולות כמעט פתוחים, כמובן כן. שהכיבוש והחסי כוח וכו', אבל הקשר עם עזה הוא קשר עמוק. מבינים את ההבדל לגמרי בין חמאס לבין האזרחים שם, רוב רובם של השני מיליון אזרחים שם כמובן שרוצים שקט לא פחות ואולי אפילו יותר מאיתנו, אז מבינים את המורכבות, ותתפלא גם אנשי ימין או אנשים שסתמים בסופו של דבר מחל בקלפי, הרבה מאוד אומרים כן, צריך ללכת למהלך של שיקום תשתיות, כן, צריך ללכת להסדרה, להכניס את הרשות הפלסטינית למעברים, ולהביא לאיזשהו פתרון שהוא לא קיים כרגע. אז בוא נסיים, אנחנו כרגע על הרצף של כוח או יותר כוח, והדבר הזה הוא לא פתרון. אבי, אז בוא נסיים באמת, אני מבין שאתה מארח היום הבוקר את סיעת מרץ בסיור בעיר סדרות. קודם כל, מבחינה ביטחונית, אפשר להתנהל כרגיל בסדרות, או שעדיין צריכים לקחת בחשבון שיכול להתחדש הירי? ומה אתם מתכוון לעשות עם חברי המפלגה שלך היום בסדרות? בוודאי שצריך להתנהל בזהירות. אנחנו העיר הכי ממוגנת בעולם אולי. אז במובן הזה יש פתרונות ומיגוניות וכו', אבל אנחנו נעשה את זה בזהירות המתחייבת. אנחנו פשוט נבקר גם פעילים שלנו, גם אולי נגיע למרכז החוסן, לעירייה, למועצת שער הנגב. אנחנו עושים את זה לא בפעם הראשונה, בחצי כן. שנה האחרונה עשינו את זה 5 או 6 פעמים, גם בתקופות מתוחות, גם בתקופות יותר רגועות. למעשה זה מעניין שלפני שנה, ב-28 במרץ, יום לפני התחלת, מה שנקרא אצל החמאס תעדות השיבה, אז גם הגענו לסיור באזור, והשאר היסטוריה, לתארי השנה כן. האחרונה הייתה מאוד מאוד קשה, אנחנו באפריל גם מציינים 18 שנים לקסאם הראשון בסדרות, ואינשאלה שהבחירות כן. הקרובות יביאו איזשהו שינוי עמוק במדיניות. אבי דבוש, גם תושב סדרות, גם פעיל וחבר בתנועת מרץ, תשמרו על עצמכם, בוקר טוב, ומקום עשירי בתנועת ברשימת מרץ. לכולם. כן, אז תשמרו על עצמכם, להתראות. תודה. טוב, אנחנו ממשיכים עם לא לציטוט, מעברון, ומתחילים. חזרנו לך, בנצי, כן. עם סרטונים מעניינים ברשתות החברתיות. הבמה שלך, בנצי. אז אנחנו כמובן ערב בחירות 2019. חיים לוינסון מחזיר אותנו לקטע עם תוך מהדורת מבט, רגע לפני בחירות 2016. שם הגיע יושב ראש האופוזיציה דאז, אחד בשם בנימין נתניהו, עם ביקורת חריפה על התנהלות על הממשלה של אז. בואו נראה מה היה המחשבות של עזה ואיך זה רלוונטי להיום. בבקשה. מדינת ישראל, מדינה שלמה, מתרפסת בפני עיר. עיר! עיר של טרוריסטים. יש לנו כל כך הרבה כוח. צהל הוא צבא כל כך חזק, אבל, והאזרחים הם חזקים. אבל מה שאין פה זה ממשלה חזקה. ממשלה חזקה זה מה שחסר. כן, מה שנקרא ארכיון לא שוכח, וכמו שלליברמן מזכירים את ה-48 שעות של חיסול הנייה, או מי שזה לא יהיה, כן. לנתניהו אמוטט את שלטון, החמאס. שלטון החמאס, זה מ-2009 מלווה אותו, ואת יודע מה, בצדק, בואו. אבל יש גם תחושה שגם אם בני גנץ יזכה, אז יחור להוציא גם קטעי ארכיון שלו מהבחירות, וכנראה שהבדינות לא תהיה מאוד שונה, ואז גם אותו ישאלו מה שונה, וכנראה כן. שבאמת מה שרואים משם לא רואים מעמדת ראש הממשלה. נכון. מה עוד? סרטון הבוסם של שרה שקד ממשיך להשפיע על השיח, על הבחירות, ולקבל גרסאות מפתיעות וחדשות. הפעם מצידה של חברת הכנסת סתיו שפיר מהעבודה. בואו נראה את הגרסה שלה לקמפיין הבוסם. טוב, זו רק הייתה שאלה של זמן עד שיעשו כל מיני קאברים של הסרטון המקורי של אלת שקד. עשתה איזה גם איזה סטנדאפיסטית אחרת על, בסרטון בערבית, שזה היה גם כן מאוד מאוד מצחיק. כן, זה היה שוס ברשת, צריך להגיד את האמת. כן, בוא נגיד את הבאז התקשורתי שהימין החדש רצו לעשות, הם עשו בשמחה. כן. אז סרטון עכשיו של חבר הכנסת סמוטריץ', סרטון בחירות חדש שלו, שעוקץ את חבריו לשעבר בנט ושקד, בין היתר. הוא מראה שלפעמים כל הגימיקים הם רק הסוואה לאמירות של פוליטיקאים. בוא נראה איך הוא בוחר לקמפיין את עצמו. חברים, יש לנו את התסריטים שדיברנו עליהם? וואלה, תודה. התחפש להיפסטר, מיושן. לעשות בייביסיטר ולתגן לילדים חביתה עם סינר. לא מספיק חזק, תודה.
לספר סיפור על מיץ פטל וגנץ. זה כבר מתחיל להיות מעניין יותר לפרסם אפטר שלא ברצינות. לשחק שש בשם בובה, לרבוץ באמבטיה, להתחפש לאנונימי. חברים, לא באנו לשחק. פשוט כי אין לנו את הפריבילגיה לעשות את זה. אתה הבנת את כל ה... נו, מה, אתה יודע... היפסטר בנט. שקוף מאוד, כן. אבל טוב, זה ממשיך כמובן. אגב, אבל בנצי, גם סמוטריץ' עצמו אוהב גימיקים, ואוהב כל מיני סרטונים מיוחדים כאלה, אז כל אחד עושה את זה בדרך שלו. לגמרי. בואו נסיים דווקא איזשהו רגע קצת יותר משעשע. אתמול בשעת לילה מאוחרת הגיע יושב-ראש הימין החדש, השר נפתלי בנט, לביקור במכינה קדם צבאית באחד מיישובי עוטף עזה, וזכה להפתעה קצרה, כי באמת אתמול חגג יום הולדת. אז בואו נראה איך חגגו לו בשירה. עכשיו, בשנייה הזאת, אני בן 47. עוד פעם. טוב. נקווה שגם עוד שבועיים הוא ישמח ככה. בנצי רובין, תודה רבה לך על כל מה שקורה ברשתות החברתיות. להתראות. אנחנו סיימנו את ציוצי בוקר, אבל אתם מוזמנים כמובן להישאר איתנו. בעוד כמה שניות נתחיל את תוכניתנו בוקר טוב וכנסת עם כל הדיווחים והפרשנויות והרעיונות על כל מה שקורה ברצועת עזה ב-24 שעות האחרונות. אנחנו סיימנו, תודה רבה, ועד מתחילים.